ערב טוב, שלום רב לכם. בעוד כמה שניות אמור להתפרסם בצרפת מדגם הטלוויזיה של הסיבוב השני בבחירות לנשיאות צרפת. הנשיא ז'אק שיראק מול ז'אן מארי לפן, מועמד הימין הקיצוני. עמנואל הלפרין איתי יחד באולפן, ויואב טוקר מצטרף אלינו מפריז עם התוצאות שמשדר הערוץ השני של הטלוויזיה הצרפתית. יואב, יש כבר תוצאות? יש כבר מדגם? יש מדגם, הוא מוחזק בידיהם של מגישי משדר החדשות המרכזי של הערוץ הממלכתי, ערוץ 2 בצרפת, והם ממתינים כרגע בסדר גודל של 20, 30, 40 שניות, והספרות אמורות להופיע. אלה התמונות שאנחנו רואים לפנינו על המסך, ראינו ז'אן מארי לפן ממתין את המגיש, ומיד יצוצו ודאי הגרפים של התוצאות על המסך. בין הרשת הצרפתית, כמו כל הרשתות ברחבי העולם, העולם הדמוקרטי, בנסיבות כאלה, מוגבלות בהקפדה שהן חייבות בהן לכבד את השעה 8:00 שעון צרפת. וסקרים אסורים בצרפת, נכון? הסקרים אסורים בצרפת לפני 24 שעות או 48 שעות לפני פרסום התוצאות. נכון, ביממה האחרונה שקודמת, אני רואה יחד עם כולנו את מגיש הרשת הצרפתית שממתין גם הוא לכך שהמחוגים יגיעו לשעה המדויקת. והנה, 82.1 לשיראק ופחות מ-18% לז'אן מארי לפן. וזה צריך לומר, חי, במשפט אחד, זאת תוצאה חמורה מספיק, אבל טובה בהרבה ממה שניתן היה להאריך רק לפני 24 שעות. מה זה אומר? זה אומר ששיעור התמיכה בלפן, אם המדגם הזה יתברר כנכון, נמוך באורח ניכר ממה שחששו, אבל זה אומר שהצרפת עדיין, אם מצביע אחד מבין כל חמישה, שמוכן לשים בקלפי פסקה שתומכת בתיאוריות של ימין קיצוני נאו-פשיסטי. ונשמע מעמנואל תגובה ראשונה. אפשר להירגע, צרפת איננה פשיסטית. אבל התוצאה הזאת היא לא תוצאה שאנחנו רגילים לראות, אני חושב שאף פעם לא ראינו תוצאה כזאת במדינה דמוקרטית. נשיא שנבחר ברוב של 82%, זה קיים כמובן במדינות טוטליטריות, והאיש הזה שנבחר היום, ז'אק שיראק, קיבל לפני שבועיים פחות מ-20%. זה אומר שיותר מ-60% של הצרפתים שתמכו בו היום לא רצו בו. רבותיי, אנחנו נרחיב בעניין הזה בבחירות בצרפת, לגבי הנושא של הבחירות בצרפת יותר מאוחר. בינתיים נשאר כותרות היום הזה. ראש הממשלה בדרך לוושינגטון, היועצת של בוש אומרת, ערפאת לא מתאים להנהיג. מיד נראה. Palestinian leadership that is there now, the authority, is not the kind of leadership that can lead to the kind of Palestinian state that we need. פלסטינית ושני ילדיה נהרגו מירי של טנק שהותקף במטען ליד ג'נין. מחדל חמור בשירות בתי הסוהר, אסיר ביטחוני נמלט מהשגחה של 10 סוהרים. הוא פצץ מהחלון החוץ. עוד פעם נפל קם ונכנס לתוך הערפל. נלכד הפדופיל מהדרום, בעל משפחה, שאנס 4 ילדות בנות 7 ו-8. חשבוניות המעילה מהבנק למסחר, פרסום ראשון, איך זרם הכסף לשוק האפור. והנשיא בוש מלגלג על עצמו ועל צוות הבית הלבן במפגש עם עיתונאים. ועכשיו אנחנו חוזרים לצרפת, אם כן, כמו שדיווחנו בראשית המהדורה שלנו, בסיבוב השני בבחירות הנשיאות, על פי תחזית הטלוויזיה בפריז, זכה הנשיא המכהן שיראק לכמעט 82% מהקולות, לעומת כמעט 18% לאיש הימין הקיצוני לפן. ז'אק שיראק נבחר אפוא כצפוי לחמש שנים נוספות בארמון האליזה, באולפן בפריז, שליחנו יואב טוקר. שוב שלום לך יואב. יש שינוי במדגם או שאלה באמת התוצאות? לא, המדגם של הרשת הממלכתית הצרפתית בעינו עומד, מדגם של רשת מסחרית מתחרה נותן ללפן אפילו פחות, כלומר לשיראק אפילו יותר. זאת אחת המוזרויות של הבחירות הללו. לא נוקבים כאן במספרים של המנצח, של ז'אק שיראק, נוקבים במספרים של המובס כביכול, של מועמד הימין הקיצוני ז'אן מארי לפן, וזה בבחינת אינדיקציה איזה סוג של התבוננות פוליטית יש על ההתמודדות הזאת בצרפת. יש, הרשת המסחרית נותנת ללפן אפילו פחות,
כ-17.4%, ומה שאולי עוד יותר מעניין, במספרים מוחלטים, כלומר, מספר האנשים ששמו היום בקלפיות בצרפת פתקה ועליה כתוב ז'אן מרי לפן, הוא כמעט אותו מספר ששמו את אותה פתקה בסיבוב הבחירות הראשון. זה דבר מוזר ביותר, כלומר, שיש באופן יחסי סוג של נסיגה אפילו, בכוחו היחסי של ז'אן מרי לפן. עדיין 17% זה הרבה מאוד עבור ימין קיצוני, אבל יאמרו רבים וטובים. יואב, אבל יחסית יש פה בלימה שלו. יש איזושהי הנחת רווחה, הקלה? כן חיים, זו המילה. המילה, שתי המילים שאתה ביטאת הן המילים הנכונות לכותרת לרגע זה. הנחת רווחה, הצרפתים רואים את זה ברשתות הטלוויזיה ובתחנות הרדיו, משמיעים אוף, אוף אחד גדול. האוף הזה הוא סוג הפרשנות הפוליטית המדויקת ביותר לרגעים הראשונים הללו. תודה רבה לך יואב טוקר, עמנואל. הנחת רווחה, אבל אין כל כך סיבה למסיבה. תראה, בכל זאת, זו תוצאה נפלאה, אבל התוצאות לפני שבועיים היו מחרידות ואבסורדיות. מחרידות, משום שפתאום מועמד של הימין הקיצוני בסיבוב השני, אבסורדיות, משום ש-50% מהצרפתים, כל השמאל הצרפתי, לא קיבל נציגות בסיבוב השני. אבל התוצאות היום הן נפלאות, אבל לא פחות אבסורדיות. בוא נשמע את התגובה של לפן, אתה תן לנו תרגום סימולטני. הנה. Cela étant, nous sommes au-dessus de notre chiffre du premier tour. Mais surtout, alinou à la tocha chalnou ba sibouv arishon. Acquise à la méthode soviétique avec l'ensemble de toutes les Chirac pa'al ba shita soviétique. Kol hakochot hachevratiim vehakalkaliim. Je voudrais simplement dire à Jacques Chirac ce soir que la roche tarpeienne est près du Capitole. Je me félicite en tout cas que le bloc national soit resté solide ou il משתמש בביטוי בפתגם שהכישלון נמצא על יד האסי, השפל נמצא על יד האסי. Beaucoup de confiance. Mais Jean-Marie Le Pen לא יודע להפסיד במילים פשוטות. מה אתה רוצה שהוא יגיד? אני חוזר על העניין הזה. התוצאה של היום נפלאה. צרפת מחקה, רצתה למחוק. הצביע נגד בעצם, יותר מה שבא. נכון, אבל היא רצתה למחוק את הבושה, את הפרצוף שלה בעיני עצמה. אבל את הפרצוף המכוער הזה שהיא קיבלה לפני שבועיים. אבל היא אבסורדית, משום שהאיש הזה שירק. 20%, פחות מ-20% בסיבוב השני, הראשון. עכשיו הוא מקבל 82%, ברור שרוב האנשים שהצביעו עבורו אינם תומכיו. עד השמאל הקיצוני הצביעו בעדו. אז איזה מין שלטון הוא יוכל, איזה מין ממשלה יוכל להרכיב? מריו, אני בטוח שאתה תרחיב את הדיבורים במהדורה שלך מהיום למחר. העיניים נשואות עכשיו לבחירות לפרלמנט, לסנאט. בחודש הבא. בחודש הבא. חודש, כן. ואתה תרחיב את הדיבור במהדורה שלך בערב. תודה רבה לך, עמנואל. על רקע הדברים האלה גוברת בקרב יהודי צרפת ההתעניינות בעלייה לישראל. היום הגיעה קבוצה קטנה מפריז וממרסיי לבחון אפשרות להשתקע בירושלים, ומול הקונסוליה הצרפתית בבירה הפגינו הערב כמה סטודנטים יהודים מצרפת, זאת במחאה על עליית כוחו של הימין הקיצוני בארצם. נפתלי בן סימון היה שם. בבוקר מוקדם הם עוד הצביעו בפריז בבחירות לנשיאות, בערב הם כבר בירושלים שוקלים לעשות עלייה. מבחינתם צרפת לא תחזור להיות מה שהייתה. C'est le président sortant qui revient au pouvoir, donc peut-être qu'il tiendra compte des effets Le Pen, mais on peut penser qu'il va continuer sur sa politique. Il aura toujours une politique pro-arabe et pro-palestinienne. Il aura dans 2-3 ans, c'est fini, c'est plus pour nous. כ-30 יהודים מצרפת, רובם בעלי מקצועות חופשיים, מתעניינים, שואלים ומתרשמים מן הנוף הירושלמי. מקצתם כבר יודעים איך נתגוררו. Mon cœur m'appelle à Jérusalem uniquement. J'ai la réponse à force de faire le schéma Israël. Israël me répond et tout particulièrement Jérusalem. ועוד העולים החדשים שבדרך נהנים מכל רגע. סטודנטים יהודים שעלו מצרפת לפני כמה שנים הפגינו הערב מול הקונסוליה הצרפתית בירושלים למחות על עליית כוחו של הימין הקיצוני בראשות לפן. בסוכנות היהודית מדברים על מאות עולים השנה מצרפת, בעיקר מפריז ומרסיי. אין ספק, לגודל התמיכה בלפן הערב יהיו השלכות על העלייה מצרפת.